מורן. לא מורכב. לא מורכב, אבל בוא ספרי לנו, נראה לי מה זה מכשיר EKG. זה יותר שינויים, אולי. אוקיי. מה עוד? בואי ספרי לנו, תסבירי לנו. מה זה היד הזאת? היד הכוח. אוקיי. הדשא והשמש, זה יותר מתקשר לקטע הקצר שהייתי ילדה, אוקיי? מה זה כרגע קצר שהיית ילדה? מה זה צריך להיות? קורא שאני מדבר. לא, זה נראה לי גם. אוקיי. הלב זה... זה הרגשות. בעצם... רגשות. אבל זה נראה כמו בלון. זה בלון, כן. בלון שאף באוויר עם כל הרגשות שלך, לאן את מעיפה אותו? אני מעיפה רגשות שצריך. כאילו, מה שלא צריך ללמד ככה לעוף. אבל סתם עשיתי... זה יצא בלון. זה יצא בלון, אוקיי. המגן דוד זה האמונה, זה השמירה, אני חושבת. זה הציונות. וזהו. ומה זה הקווים למעלה? זה... זה כמו EKG, כן, אבל זה יותר מכוון לשינויים. שיש עליות ומורדות? אני... כן, אני כזאת. אוקיי. מה היית רוצה שאני אתן לך מתנה? אם היינו פיות. לא רוצה? איזה מתנה מצאת בחבית? אני יותר זוכרת את הקטע של שפוגשים את האנשים. אוקיי. ומישהו הביא לי מסגרת ריקה של תמונה, אבל בלי תמונה, ואמרתי לו שאני זוכרת. שאת זוכרת? כן. זוכר זה... את התמונה שהייתה פעם במסגרת? את הבנה. הוא הביא לי. ואת זוכרת אותו? ואני אמרתי, אני זוכרת. אבל אני חושבת שהוא רוצה להראות לי, כאילו להגיד לי, אל תשכחי, משהו כזה, כאילו... את מי אל תשכחי? מישהו שצריך לזכור. אותו? אתכם? כן. לא, אותו. מישהו שלא חי. צריך לזכור. הבנתי. כל הזמן. מישהו חשוב לך? כן. מתי איבדת אותו? לפני שנה. עוד מעט, מנובמבר ויש. ממש תראי. לא, לא אז את שולחת לו את הבלון הזה? כן. אוקיי. תודה רבה, מורן. תודה.